נמצאה בת ים אמיתית בחוף הים המקסיקני הזה, ויש טוענים שמדובר בחוף של ניו זילנד. קלטו אותה, יש לה פנים שנראים ממש כמו של בת אדם, בעוד שבמקום רגליים יש לה זנב של דג. מה אתם הייתם עושים אילו הייתם מוצאים יצור כזה בחוף? The mermaid turned out to be a doll made specifically for the movie Pirates of the Caribbean. During filming in 2011, it was lost to the ocean and washed ashore 3 years later. הבובה שנראתה כאן נראית קשיחה בכל גופה וגם בשיער שלה. שימו לב לקשיחות שלה. בעוד שבת הים נראית גמישה. ועכשיו שימו לב לשיער של בת הים. לכן נראה לי שבת הים היא אמיתית, ואילו הסיפור של הבובה הוא סיפור כיסוי. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!